בלעדי לרק בישראל, בבקשה. יאסר, יאסר, אני רוצה להגיד לך משהו בסוד, בסוד, אני אוהב אותך. גם אני אוהב אותך. אתה חמוד, קפוצ'י. גם אני אוהב אותך. תוקי, חמוד, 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 חמוד. למה אתה? גם לי צועי זקן, אבל לא כזה יפה. אתה חמוד, אתה חמוד, אתה חמוד. תן לך את הרוכה, הרוכה. תרים טלפון בערב, יאסר. יופי. גבר רגיל, כמו גבר רגיל. זה מסוכן.